עכשיו מכונית מנהלים הערב עם לנה קריינדלין, שבין האנשים שעברו תחת ניהולה אפשר למנות שמות כמו אורנה בנאי, משה איבגי ואבגניה דודינה. שמי לנה קריינדלין, אני מנכלית תיאטרון גשר. אף אחד בארץ לא יכול להגיד את השם המשפחה שלי, כולם קוראים לי לנה מגשר. הכירו את לנה קריינדלין. היא נולדה במוסקבה לפני 52 שנים לבית בו עסקו בתחום האומנות, וגם דור ההמשך נשאר בתחום. בנה סשה הוא צלם ובמאי. קריינדלין הייתה ממקימי תיאטרון גשר לפני 22 שנים. בתחילה שימשה כבמאית וכמשנה למנהל האומנותי של התיאטרון, כיום היא המנכ"לית. תיאטרון גשר הוקם על ידי אנסמבל שחקנים שעלו ממוסקבה, ומאז יומו הראשון הוא מלא הצגות בשתי שפות, עברית ורוסית. בין השחקנים המפורסמים שצמחו בו יבגניה דודינה וסשה דמידוב, אך בתיאטרון השתתפו גם לא מעט שחקנים מלידי הארץ, כמו משה איבגי, אורנה בנאי ואפרת בן צור. אני התחלתי לעבוד בתיאטרון בגיל 12, ובגיל 15 שלחו אותי לעשות הצגה, לבד, לביים. ואני גם קיבלתי כסף, 80 רובל. אני הייתי מאוד גאה בזה, קניתי מתנות לכל הקרובי משפחה. העצה הכי טובה שקיבלתי בתיאטרון זה לדעת שבתיאטרון אחד ועוד אחד זה לא תמיד שתיים. בחזרה גנרלית של אדם בן כלב, שהייתי צריכה במקום השחקן הראשי לעשות את כל התפקיד שלו כי הוא שבר את הרגל, אז יכול להיות שדווקא את הרגע הזה אני לא אשכח. אני מאוד אוהבת ספורט, אני משחקת טניס, אני עושה סקי, אני אוהבת המון דברים, אבל הכיף הכי גדול שלי זה בתיאטרון. אמא שלי רצתה שאני אהיה פסנתרנית. אמא שלי הייתה כנרית, הייתה לה שמיעה אבסולוטית, אין לי שמיעה אבסולוטית, אני לא יודעת מה עם השמיעה שלי. בקיצור, לא נהייתי פסנתרנית, וטוב שכך. אם לא הייתי מנכ"לית התיאטרון, הייתי במאית. ואני גם מקווה שאני אחזור לזה. הנה, השנה אני מתכוונת לביים הצגה ולשלב את הניהול ואת הבימוי ביחד. בואו נראה איך זה יצא. אני לא אהיה בפנסיה. אני מקווה שאני אעמוד בתיאטרון, או בין השורות, או לבמה, או במשרד שלי, אני לא יודעת איפה. אני מקווה שאני אעבוד עד הרגע האחרון.